25 לחלק ל-5 זה 14. אוקיי, אנחנו ניתן דוגמה נוספת, נתעלם מזה, בסדר? נתחיל דוגמה חדשה. אנחנו ניקח את ה-25, נחלק אותו ב-5. 5 לא נכנס אף פעם ב-2, נכון אופק? נכון! אוקיי, מה נשאר? אנחנו לוקחים את ה-5, כמה פעמים הוא נכנס ב-25 בסך הכל? 5. אז 5 כפול 5, 25. מאוד פשוט, באמת, מאוד מאוד קל. הוא צודק, יש לך טעות. תראי. תתעלמי מזה לרגע. 25 לחלק ל-5. אני מסכימה איתך. 5 לא נכנס ב-2 אף פעם. אבל 5 נכנס ב-5 פעם אחת. נחסר? נשאר לנו 20, נכון? 5 נכנס ב-20 4 פעמים. נשאר לנו 14. אני חייבת להודות שאני ממש מופתעת מהברות שלכם. חמודה, לא כך עושים תרגיל חילוק. מה קורה? זה לא תרגיל חילוק ארוך. אמורה. כן. מה עובר עלייך? סתם רוצה לבלבל אותנו? תתעלמי מזה. זוזו בבקשה קצת. 4 כפול 5 שווה ל-20, נכון? 5 כפול 1 שווה ל-5. עכשיו, אם נעשה פעולת חיבור פשוטה, שאני מאוד מקווה שאת יודעת אותה, יצא לך ש5 ועוד 1 ועוד 20 שווה ל-25. אתה רוצה תרגיל חיבור? אני אתן לך תרגיל חיבור! אנחנו ניקח 14 פעם ראשונה. אנחנו נוסיף לו 14 בפעם השנייה. פעם שלישית 14. פעם רביעית 14. ו14 בפעם החמישית. אנחנו ניקח את ה4 הראשון. אנחנו נוסיף לו 4 שני. כמה אנחנו נקבל, נופר? אנחנו נקבל 8. אם אנחנו נוסיף לו עוד 4, מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל 12. ב4 הרביעי שאנחנו נוסיף, אנחנו נקבל 16. וכשאנחנו נוסיף את ה4 החמישי, מה שאנחנו נקבל זה 20! 20! תני לי את זה. 21, 22, 23, 24, 25. זהו זה. ופעם הבאה שאת לא יודעת משהו, אל תתהי את שאר הכיתה. מה שקורה פה זה דבר מגוחך! ואני לא מוכנה. אני לא מוכנה לקחת בזה חלק. לא מוכנה לקחת בזה חלק. מה שמתי לימדה אותי זה שאם לוקחים 25 ומחלקים אותו ב5, מה אנחנו מקבלים? 5. מתי, תגידי לי שאני צודקת. תגידי לי שאם אני לוקחת 5 ומכפילה אותו בעוד 5, מה אני אקבל, מתי? אני אקבל 5. את מאשימה אותי האשמות שווא. אני לא לימדתי את זה. למה את בוכה? אני לא מאשימה אותך. למה את לא יכולה להאשים אותי? אוי, נו באמת. איפה יובל? כן, איפה יובל? הוא מלא ילדים קטנים שמשחקים כדורגל והמדים שלהם יותר גדולים מהם? לא, שחר. לא, טוב, ניסיון אחרון. הוא מלא במתקנים של פנן שמשום מה ממש אטרקטיביים לתלמידי י"ב. לא, שחר, את לא מבינה איזה צעקות ומכות הולכות שם, את לא מבינה. מה? למה? זהו, שאמרו לי לא להגיד, אבל בואי נלך. תגידי, מה זה כל האנשים האלה מאחורייך? שיט, אני באמצע סיור. אוי, שכחתי, גם אני. ואבוי. יש לי רעיון. אם תוכלו בבקשה להתקבץ כאן כולכם, אנחנו הולכים לראות ציור של נבחרת הכדורסל. זה אימון מאוד שגרתי. כן, בואו. טוב, די, שקט כולם. להתעורר. חבר'ה, אנחנו עומדים היום לפני משחק הגמר. האימון הוא חשוב והכי גורלי שלנו. אני רוצה שתיתנו את הכל, את הכי טוב שלכם. לא סתם היה לנו תוצאות עד עכשיו, ולא סתם תוצאות. קדימה חבר'ה, אני רוצה אימון. חימום, קדימה. חימום!
אותך בכדורסל. יאללה, נתממנו. יופי, קדימה! לא, ריבאונד! קדימה! לשם! בואו לפה! כלום לא נכנס לראש, כלום? בוא לפה אתה! אתה עולה במדרגות, קומה שנייה, פותח את הדלת מזכוכית, נכנס לקפיטריה והביא לי קפה 2 סוכר, לך! תעשה לי גם. ואתה, מה לא הבנת? ריבאונד, מה לא הבנת? למה אתה צועק עליי? למה? לא בא לפה ימים ולילות, משקיע את הנצחה שלי בשביל הקבוצה הזאת? לא? אתה לא אבא שלי. די, נשבר לי. די, למה אתה צועק עלינו? מי אתה בכלל? די. למה? למה לצעוק? אתה צועק? מה אתה צועק עליו? צועק. למה אתה צועק עליו? מסכן. זה לא בסדר. צועק? מה אתה צועק? לאובק חיפה! את אלופה! אותך אני אוהב, המופנה! את ראשונה! יאללה לאובק מלחמה, אנחנו נומכים אותה! אוקיי. בואו, מה אתם מתביישים? בואו כבר. אוקיי. אנחנו עכשיו הגענו לעולם המים. אוקיי? זה הבריכה. ופה כל האנשים משתכשכים במים עד שנהיה להם כזה אור של זקנים, או שהם באמת זקנים. כן, מה את רוצה? למה הן לא משתתפות? אוקיי, פה כל אחת והתירוץ שלה. אוקיי? זאתי, היא אלרגית לכלור. זאת, היא במחסור. זאת, יש לה דלקת אוזניים, זאת דלקת עיניים. זאת, אין לה כובע ים. וזאת, שכחה מצופים. אוקיי. לאו. תקשיב, רציתי להציע לבקי לצאת איתי, ואני לא יודע איך. תזמין אותה לעץ המוצצים של יוסי לשתות תה, יא אללה. הכי חשוב להיות קול. תבוא אליה, תגיד לה, יואו בקי, מה את אומרת? אני, חדר תלמידים, סנוקר, ארתור על מסך גדול. טוב, אני אלך אליה. בקי, רציתי לדבר איתה. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good. I got you. אני כמו משוגע, מתקשר אליי חתונה. הנה עוד ערב בחוץ.
מסתכל על התקרה על פניו, מתעלם מהשעון כל שעה. וואו וואו, הנה עוד ערב אפור. כל הלילה, מתהפך במיטה, כל הלילה, לא ישן לדקה, כל הלילה, סופר מאות של כבשים, את לא מטלפנת. כל הלילה, כל הלילה, כל הלילה, את לא מטלפנת. אמא שלי אומרת לי שאת בכלל לא בשבילי, שיש סיבה לי דאגה ושאני כמו משוגע. אז אני אומר לה כך, אצלי הראש כבר מסובך, היא לי בת עין ואישון, היא לא נותנת לי לישון. פרח שלי הוא פרח, למה ליבך כמו קרח, באצבעך לגעת ורק לשים טבעת. אז למה לך לצעוק ולמה לבחור? אני רוצה לשבור את הכל. בואי לבשי גולך לבן, בואי יהיה לך לחתן. פרח גן עדנים, אם רק תאמרי שאת שלי, תני לי חיוך אחד ואחד מתוק, אחד אחד, תני לי חלום, תני לי תקווה, תני את שמחת האהבה. פרח שלי הוא פרח, למה ליבך כמו קרח, באצבעך לגעת ורק לשים טבעת. אז למה לך לצעוק ולמה לכעוס? אני רוצה לשבור את הכל. פרח שלי הוא פרח, למה ליבך כמו קרח, באצבעך לגעת בו. מה זה? רוני, תעני את. אוף, איזה בלגן פה. הלו. זוז. הלו. היי, הנוסע. מש! הם כאן! אבל לא הספקתי להתארגן ולהתאפר. אוי, יונסה, איזה כיף לי. אני הולכת לראות את שני הבנים החתיכים שלי היום. ביי, ביי, ביי. אתם לא מבינות. שני הבנים. החתיכים שלי. זהו זה, היא כאן. וואי, כמה זמן לא ראינו אותה? 15 שנה? משהו כזה. ביי, אתה מוכן? כן, כשאתה מוכן. אמא? אמא! אמא? אמא? מרקו. לא, זה, סליחה, טעות. אמא? אמא? לאו? בק? אמא? אמא? את כאן? אני כאן מאחורי כל הבלגן. שקט רגע, שקט, שקט! בנים שלי חמודים. אמא. זה כיף לראות אתכם. בואו, אנחנו צריכים להשלים 15 שנה שפספסנו. רגע, מה עם המופע? אתם נודניקים. שים להם איזה שיר מרגש. תכניס את הלהקה.
חלום שלא נגמר, באהבה, בדאגה. אמא, רק תחבקיני ותראי מי יקרה מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם, לעולם. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוף, בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל. אמא, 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 אמא שלי. אמא, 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 אמא שלי. שלי, שלי. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי. היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי, את. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי, את. את הבאת אותי, את. את הבאת אותי. אמא, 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 אמא שלי. אמא, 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 אמא שלי. זה על כניסתה של עוד מעלתה, המלכה יונסיה קציוס ה-17. אללה. ברוכים הבאים לטקס סיום כיתות י' ב'. איך עברו, חלפו להם 1000 ימים. נראה כאילו עברה שעה וחצי מאז תחילת המסע. כעת אתם עוזבים אותנו עריריים. לכו, לכו, אנחנו נסתדר לבד עם הדור החדש. כיתות י'. עלו והצליחו. לא באמת, עלו על הכדור פורח שלכם. עלו והצליחו. שישו ושימו כיתות י' ב'. I will still be here as long as you hold me in your memory. Remember when your dreams have ended, time can be transcended. Just remember me. I am the one star that keeps burning so brightly. It is the last light to fade into the rising sun. I'm with you whenever you tell my story for I'm all I've done. Remember, I will still be here as long as you hold me in your memory. Remember me.
still can reach out and touch you, and I will never if you will only remember me. Remember, I will still be here as long as you hold me in your memory. מילה קצרה, המון כיוונים. יש סוף של גן וסוף של כיתה א', סוף של כיתה ו' וסוף של חטיבת הביניים, וסוף כמו עכשיו. למילה הקצרה הזו הסוף ישנה גם התחלה. חבורה של ילדים די מפוחדים, מקובצים ברחבה בדבורקין, מנסים להקל, להבין, להפנים, שהם למעשה עומדים לפני מסע 1000 הימים. הגענו כל אחד ממקום אחר, חטיבות שונות, עם חברים שונים, כישרונות שונים. יש בינינו כדורסלנים, שחקנים, נגנים, ציירים, מחוננים, אברניקים ועולים חדשים. המסע הזה התחיל ובו התגבשנו לגוש אחד, גוש מלוכד, אחיד, שאי אפשר להפריד אותו. מחזור נ"ו. עשינו שטויות, אבל בעיקר חווינו חוויות קסומות ובלתי נשכחות. עברנו את דבורקין, טיולים שנתיים, סמינרים, פולין, שמיניאדה, ועכשיו את טקס הסיום. תחושת הסיפוק האדירה שאני בוגר בית הספר לאובק, סיימתי את מסע 1000 הימים. ועכשיו אנו עומדים כאן על במה גדולה, כולנו מתרגשים מהמעמד, פוחדים מהמחר, שמחים ועצובים, מלאי געגועים, למה שעדיין לא נגמר. עכשיו מחזור נ"ו יכול לומר לכם בביטחון גדול. 12 שנות לימוד זה אכן מספיק. סיימנו על הדף, אבל בלב המחזור הזה יישאר לנצח, בלאובק וכמובן בלב של כל אחד מילדי המחזור נ"ו, הילדים של יהודית. בלב שלם אנו יכולים להגיד לכם, כי באנו, ראינו, כבשנו, מחזור נ"ו. אני רוצה להודות לתלמידים שהיו אחראים על כתיבת המופע, ובעיקר להדר, למשה, לענבר, להילה, למורן, לנופר, לשחר ולטל, לכל הזמרים שהקדישו שעות רבות לשחקנים ולכל משתתפי המופע. לדני פסלר, מנכ"ל מרכז חינוך לאובק. לגברת יונה קציר, מנהלת החטיבה העליונה. למר ערן דובובי. לכל חברי ההנהלה שליוו אותנו במשך 3 השנים. דוקטור אסתי שלייר. ציפי ברלר. פני ארנסון. ולמירי וולף. לכל המורים, למחנכים, ליועצת השכבה, ולרכזת השכבה יהודית פרל. למרון טל, סמנכ"ל הכספים, למאיר עזרי, נחמי סורוקר, מאיר דן, למזכירות הנאמנות, יהודית ומיכל, לרינה דן ולאריה לסנר, לוועד ההורים ובמיוחד לדליה טרניו, מרסדס ליפשיץ, מיכל ציינמן, דינה נחמיאס, דיצה ברט ומנשה גיאת. ואחרונים, החביבים ביותר, ליוסי אלקה, הבמאי והמנהל המוזיקלי שלנו. אנחנו קוראים לך לבוא לכאן לבמה, יוסי. יוסי, בוא אלינו.
תעירו עליו טיפה, שיראו אותו. תנו לו כפיים, מגיע לו. ואני מזמינה עוד אדם מיוחד שהקדיש שעות רבות לקוריאוגרף של המופע, חיים רחום. בוא אלינו חיים, בוא. זה לא נגמר, זה רק מתחיל עכשיו, מסע שימשך מכאן והלאה, אינשאללה. זה לא נגמר, זה פרק מיוחד של ספר החיים מכאן והלאה, אינשאללה. אני נוסע, אני נוסעת, אבל אני אחזור לשוב עוד לביקור עם המדים, עם הילדים, אבל אני אחזור. אני נוסע, אני נוסעת, מבטיח לחזור לך. שנתתם מכאן והלאה, אינשאללה. זה לא נגמר, זה רק מתחיל עכשיו, אוסף את זיכרונות מכאן והלאה, אינשאללה. אני נוסע, אני נוסעת, אבל אני אחזור שוב עוד לביקור עם המדים, עם הילדים, אבל אני אחזור. אני נוסע, אני נוסעת, מבטיח לחזור לך. נוסע, נוסעת, שוב עוד לביקור עם המדים, עם הילדים, אבל אני אחזור. אני נוסע, אני נוסעת, מבטיח לחזור לך. אתה נוסע, את נוסעת, אנחנו נחכה לכם.